אוקיי, בוקר טוב חברים. היום אנחנו רוצים להראות לכם את מייט. מייט זה תוסף ל-InDesign. הוא בעצם AI שנועד לעזור לכולנו לעשות כל מיני משימות שחוזרות על עצמם. הוא מורכב מאפשרויות של צ'אט, טיפול בטקסטים, כל הדברים האלה, שזה בעצם תיקון שפה, תרגום, כתיבה מחדש, קיצור, הערכה, סיכומים ויצירת כותרות. יש לו מניע לייצור תמונות, מאוד מוצלח אגב. בתוך המייט יש לכם גם את צ'אט GPT, גם את קלוד וגם את ג'ימיני פרו וגם את מיסטרל שאני עוד לא חקרתי אותו, אבל אנחנו נעשה בדיקה. אני רוצה להראות לכם את הדברים הבסיסיים. נעשה ניו צ'אט כדי שיהיה לנו נקי, ואני אומר לו, אני רוצה לפזר על הדף עיגולים בכתרים שונים ובצבעים שונים. העיגולים יהיו מלאים. הצג תיבת שיחה שבה המשתמש בוחר כמה עיגולים לצייר. עכשיו, ברגע שאנחנו לחצנו Enter, מאחורי הקלעים הוא בעצם מייצר איזשהו סקריפט עצמאי. גם אם מישהו מתקשר או לא מצליח, קחו בחשבון יש פה 3 מניעים שונים, כל אחד יש לו יתרונות וחסרונות, אבל מאחורי הקלעים הוא בעצם בונה סקריפט שאומר ל-InDesign, בשפת ה-InDesign, פיזור עיגולים, כמה עיגולים אני רוצה 1,000 עיגולים. אוקיי, אבל צריך להיות 1 עד 100. אני אגדיר אחרי זה 1,000, אבל בינתיים נגיד ל-100. ואופס, הוא ייצר את זה בתוך הדף. עכשיו נגיד, אני אומר לו, סדר את העיגולים בגריד. שזה, אני לא אמרתי שום דבר מעבר לזה. עכשיו, אם הוא יתקשה, ויכול להיות שהוא יתקשה, הוא יפתר את זה. הוא בעצם לא עוזב את המשימה עד שהוא משלים אותה. עכשיו, זה נכון לכל מיני סוגי משימות. מפאת האימיילים אני לא יציק לו, אבל אני אומר לו 100, והוא סידר אותם בגריד. כדי שתראו מה זה עשה, אני בעצם יעיף את זה. אני אגיד לו run. אני אגיד לו בוא נעשה 32 עיגולים. הופ, עשה אותם. אתם מבינים? עכשיו אם אני אגיד לו סדר את כל האובייקטים בעמוד בעיגול בקוטר 180 מילימטר. בואו נראה, יכול להיות שצריך לבחור. אני לא בחרתי, אז בואו נבחר אותם רגע. וכמו שאתם רואים פה, הוא ניטל בשגיאה, בין היתר בגלל שאני בחרתי אחרי שהוא עשה. אני אתן לו רגע לחשוב לבד. הופ, סידר. עכשיו אני אומר לו, שנה את הקוטר ל-90. ואני מריץ. כמו שאתם מבינים, הוא בעצם משנה את הסקריפט עכשיו. מאחורי הקלעים, אתם תראו, יש פה קוד, שבאופן תיאורטי, אתם רואים, יש פה את הדיאמטר 180. כל מה שצריך היה לעשות זה לשנות פה את ה-180, ואופס, הוא שינה את זה.
ואם נסתכל עכשיו, איפה שהקוטר, אוקיי, נראה, שני את הקוטר ל-90. עכשיו פזר את העיגולים בצורה רנדומלית. כמו שאתם שמים לב, אני בכוונה עושה את זה בעברית. אני יודע שלחלקכם הגדול זה מאוד נוח לעבוד בעברית, וחשוב לי שתדעו שזה עובד גם בזה. אני לא פיתחתי את זה יותר מדי, אני אראה לכם עוד דברים, רק כדי שתבינו איזה דברים מטורפים זה יודע לעשות. הבנתם את הרעיון, זה דברים פשוטים. בסדר? אני מעיף את זה. אני רוצה להראות לכם דברים שעשיתי קודם. לצורך העניין, מבוך. אני רוצה להגדיר לו את זה, ואני אעשה את זה בצורה מסודרת. אנחנו נכתוב את זה מחדש. לצורך העניין, paste. אני רוצה חלון משתמש שבו הוא יבחר גריד שנע בין 5x5 ל-30x30 קוביות שייצרו מבוך. במבוך תהיה נקודת כניסה ונקודת יציאה, והמבוך יהיה בקרבים בעובי 0.3 מילימטר. את כמות x ואת כמות לא, זה לא נכון להגיד. את מספר הקווים בגריד יבחר המשתמש על ידי הכנסת הערך בטבע. בואו ננסה. עכשיו בעצם מה שאמרתי לו, בואו נייצר מבוך. משחק לצורך העניין לילדים. כמובן אפשר לעשות דברים נוספים. כמו שאתם שמים לב, הוא עובד ברקע. צועק לנו almost there, אנחנו תכף מגיעים. הוא גם טועה, וגם אם הוא טועה אז הוא מתקן. וזה נורא נוח כשאתם יודעים מה אתם רוצים, להשיג כמעט הכל. באחת הגבינות שאברהם יראה אחר כך, הוא בעצם בנה, הנה זה הביא את החלון, אני אומר לו, אני רוצה 30. אוקיי? אישור. בואו נראה. עכשיו הוא בעצם מייצר איזשהו מבוך, יכול להיות שזה לא מה שאנחנו מתכוון, אבל אני אראה לכם מה יצרתי. הופה, יפה. הוא אומר כניסה שורה 7 עמוד 1, יציאה שורה 20 עמודה 30. וכמו שאתם רואים, עכשיו אנחנו נלך פה, אם אני אעשה W כדי שיהיה לכם נוח, view, preview, preview.
לא יכולים לראות, אני אקטין את כל זה. אוקיי. ובעצם אנחנו יכולים ללכת את כל המסלול הזה, לחפש איפה יוצאים, איפה נכנסים, טק, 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 וזה בסוף יוצא פה. כמובן שהכינותי מראש, ואנחנו יכולים לראות פרומפטים ישנים שעשיתי, ובואו נראה איפה זה. אני חוזר רגע אחורה, ואיפה שהוא עשיתי פה כל מיני משחקים. הנה, with generation with customization. ואני אגיד לו run. אני אעשה את זה, רגע, cancel. אני אקרא את העמוד. אוקיי. אני אוסיף את זה save to prompt library. ואני אעשה גם שמירה של הסקריפט. אוקיי. ואני יכול גם להכניס אותו לזיכרון. עכשיו שימו לב מה אני עשיתי. אני עובר למצב תצוגה שתראו רק את העמוד. Review. אוקיי. ואני מריץ. החלון שבא בעצם אומר, תבחר איזושהי גריד. בצורך העניין 30 על 30 או 25 על 25. הגודל נגיד 150 על 150 מילימטר. הוא יתחיל מ-20 על 20. אני ממש שמתי רמת קושי. אוקיי. לא צריך להגזים, 9. וכמות יציאות, ותצייר לי גם את הקו להראות את התוצאה. עכשיו, אחרי שלחצתי את זה, הוא בעצם רץ בסוף, מאחורי הכל, מייצר את הגריד שלנו, לפי מה שהגדרתי לו בתוך הגריד, והוא יצר בעצם נקודת כניסה, שעושה את כל המסלול הזה איכשהו, ומגיעה לנקודת יציאה. כמובן שאנחנו יכולים לעשות משהו יותר פשוט. בואו נריץ אותו שוב. הנה החלונית פה. בואו נבחר 10 על 10 לילדים קטנים. ניתן לזה 150 שוב. על 150. נתחיל בפינה השמאלית. ממוצע. צייר את הקו. הופ. והוא עשה פשוט, הוא אומר, אני עשיתי 10 על 10 בגריד, 150 על 150 בגודל, אוקיי? אני ביקשתי ממנו שבליירס שלי הוא ייצר לכל אחד שאנחנו מייצרים, הוא ייצר בעצם את השם. כמובן שאת הקו אנחנו יכולים להעלים, לבחור, רק כדי שתראו נגיד, אני עכשיו אומר לו, בעברית כמובן, בחר את כל הקווים האדומים ואעלה אותם לשכבה חדשה בשם אדום. רן. עכשיו אנחנו בעצם נמתין, נראה פה שהוא עובד. ברגע שהוא יסיים, הופה, הוא עולה 20 קווים לשכבה, לאyer אדום. הבנתם?